וערב טוב לכם. הייתה כל אחת מכן עבדה היום, חמישי, שנות השבת, או בעבודות בבית ספר, לומדות, לא משנה. לבוא ברבע ל10 לשיעור, מסירות נפש. פשוט מסירות נפש. טוב? אלול. נדבר קצת על אלול, זה הזמן, מה שביקשו גם. אלול, ראשי תיבות כולנו יודעים. אני לדודי, ודודי לי. כן? אנחנו יודעים את זה כבר. השאלה היא פשוטה, למה לא אומרים, יש לקדוש ברוך הוא הרבה כינויים. אבינו מלכנו. להגיד, אני לאבי ואבי לי. או אני למלכי ומלכי לי. למה להגיד אני לדודי ודודי לי? למה דווקא דוד? יש הרבה קיום לבורא עולם. יודעים ויודעות שאב ומלך, אבא, יש קצת יראה מאבא. איך כתוב, מי שנכנס אב, נכנס האבא הביתה, ומעטים כל הילדים בשמחה. שנכנס אב, ומעטים בשמחה. כן? מלך זה יראה. מלך זה מלכות. בדרך כשרוצים ללכת לטייל ולבקר, אצל מי הכי כיף? אצל הדודים. אצל הדודים. וזו בדיוק הנקודה של הימים האלה, של ימים נוראים. יש לפעמים כזאת הרגשה, לפעמים בבתים, בהנהגה החרדית, הדתית, שימים האלה צריכים להיות בפחד, צריך להיות בפאניקה, צריך, וואי, יש כאלה, וואי, מתי יעברו כבר הימים האלה? נו, רוצים כבר סוכות. כן, לא? הפוך. הגישה שלנו לימים הנוראים צריכה להביא בדיוק הפוכה. ימים של דוד, של דודים, של כיף ללכת, זה ימים של שמחה אדירה שיש. לא היו ימים טובים לישראל כיום הכיפורים וט"ו באב, אומרת המשנה, מסכת תענית. יום הכיפורים זה היום הטוב הכי גדול שיש. איזה זכות זאת, להיות טהור, נקי. הכל בשמחה. ראש השנה, יום הדין, נכון, אבל וואו, איזה זכות זאת בימים האלה. זה פעם מי שאמרה לי באחד ההרצאות, אני מרגישה שימים נוראים זה צביעות. פתאום מתפללים, פתאום נזהרים, פתאום צדקות, פתאום קוראים תהילים, פתאום נגמר יום הכיפורים, יומיים, 3 חוזרים לעצמנו מה שהיינו בדיוק. איפה הקבלות, איפה התפילות, איפה התהילים. אני מרגישה כמו איזה משהו לא ישר בפנים. אמרתי לה, את הכי ישרה בעולם. וואו, זה לא מציאות. בימים האלה אני אחרת, רק עובר. בוא נניח עכשיו היה נכנס לכאן הרב עמר, הראשון לציון. איזה הרגשה הייתה לנו בלב? היהודי צדיק, גדול הדור, מגדולי הדור שלנו. היה נכנס לכאן, היינו מתרגשות. הייתי שבת בטבריה, אצל הבן. אז אשתי הלכה עם הכלה לרבנית קוק. יש גדולי ישראל, או נשים שמשפיעות מאוד בעולם, היא רק נמצאת בעדר הרגשה אחרת. זה צביעות? כשהיא לא נמצאת אני מרגישה איזה צביעות? לא. דרשו השם בהימצאו כי ראו בהיותו קרוב. שהקדוש ברוך הוא קרוב, הוא יורד אלינו. אז באופן טבעי הנשמה שלנו מרגישה, היא יותר מתקרבת נרצה או לא נרצה. איפה מתחילה הבעיה? מי שעובר את הימים האלה, כמו כל השנה, אותו דבר. שם מתחילה להיות הבעיה, משהו כבוי בפנים, משהו לא חי שם, משהו עם הרגש הפנימי הרוחני. כנראה מכוסה בהרבה בטון. אבל בימים האלה באופן טבעי מתעוררים לתפילה, ליותר קבלות, ובימים
בראש השנה, בעשרת ימים תשובה, ביום הכיפורים, השיא. אנחנו ממש קרובים להשם, כמו מלאכים. למה? זו המציאות, כי השם איתנו. הוא איתנו ממש. גירשו השם בהימצאו, ורשו בתור קרוב זה עשרת ימי תשובה. אז באופן טבעי זה כך, זה חייב להיות כך. זה שום עז ושלא עניין של צביעות, או חוסר ישרות או משהו. הפוך, לנצל דיימית כמה שיותר תפילות. כי עבור יום כיפורים זה כבר לא יהיה אותו דבר. להגיע לדרגות של הימים האלה במשך השנה, מאוד קשה. כל אחד מכן ודאי יודעת את זה. אז אנחנו רוצים לבקש בימים האלה סליחה, מחילה וכפרה. בואו קצת נעשה סדר. סדר יפה. מה זה? הולכים להתפלל, אנחנו צריכים קצת לדעת מה אנחנו אומרות בתפילה. מה זה סליחה? מה זה מחילה? מה זה כפרה? אותה גברת בשינוי אדרת, מה המילים האלה אומרות? מדברים בורא עולם. זה כמו לדבר באופן חופשי, לדבר עם עולם מהלב, בכל שפה הוא שומע אותנו. אבל יש נושא של תפילה שכולם קוראים אותה. שתגלו שכנסת גדולה, היא עושה הרבה בעולמות. הספר הכי קשה בעולם, הכי עמוק, זה סידור התפילה. מי תיקן אותו? אנשי כנסת הגדולה, הנביאים. הם תיקנו בתפילות את תיקון כל ההיסטוריה, כל הדורות קדימה. רק לקרוא את הנושא של שמע ישראל ותפילת 18. מה זה סליחה? מה זה מחילה? מה זה כפרה? יש לזה כמה ביאורים. ניתן את הביאור המפורסם יותר של השפתי חיים, המשגיח, רבי חיים פרידלנדר. הוא כותב מה זה סליחה? אנחנו מבקשים סליחה על מה? תשיבו אותו, אנחנו מבקשים סליחה על החטא עצמו. חילול שבת, פגעתי בחברה, לא קיבלתי הורים, כן, אכילת תולעת, כן, סוגי העבירות השונים. מבקשים סליחה על החטא הספציפי, החטא המסוים שהיה, על זה מבקשים סליחה. מה זה מחילה? אז על מה מחילה? או כל החטא, כל עבירה, היא פוגעת בכבוד השם יתברך. כל עבירה פוגעת בכבוד השם יתברך. המחילה זה שלא שמעתי לבורא עולם ופגעתי בכבודו. וכל עבירה למעשה זה פגיעה. הסליחה זה על החטא, מחילה זה על הפגיעה בכבודו יתברך. ומה זה כפרה? שהם יכול לסלוח על החטא, הוא יכול למחול על הפגיעה בכבודו יתברך, אבל בוא תשלם. יש עונש. לא, כפרה זה להעביר את החטא לגמרי, כן, להעביר את העבירה לגמרי, שלא יישאר שום רושם, שלא יהיה על זה שום טיפול, כי עושים תשובה. אז זה סליחה, מחילה וכפרה. בואו נקרא את זה קצת ברמה אחרת. על מה בדיוק מבקשים סליחה, מחילה וכפרה? אנחנו מכירים. אני מבטיחה, אני לא אראה סדרות יותר. בורא עולם, מבטיחה, לא רואה סדרות יותר. נגמר. אין, זה, מבטיחה, עוברים הימים האלה, פתאום יחוזר. חוזרים לזה. הייתה איזו עבירה מסוימת שעושים, מבקשים על הסליחה, אלא באמת, קרובים להשם יתברך בימים נוראים, מבקשים על זה סליחה, מחילה, הכל, כפרה מבקשים, פתאום עוזרים לחטא. מה קורה כאן? הרבה פעמים אנחנו עוזרים על מה שביקשנו. האם זה חטא והשוב? עוד כלומר, לבוא בזצ"ל אומר, מי שבאמת ביקשה סליחה בימים הנוראים, ובאמת התחרתה, באמת עשתה וידוי, באמת קיבלה לעתיד, והחליטה שהיא עוזבת את החטא, בימים האלה זה נמחל לה. נמחל בימים האלה. אבל אם זה עזה, היצר תקף. המחילה הייתה. אבל מי שמשחק סתם, אני מבקש שאני עצום, סתם, אני יודעת שאני לא עוזבת, אני נשארת, אז זה נשאר, החטא נשאר, בוא נראה. אבל באמת, כדי לא להגיע לעבירות וחטאים, צריכים לחפש מה השורש שמביא אותנו לעשות עבירות. מה השורש? על מה מבקשים סליחה ומחילה? מבקשים על השורש. כלומר, אני יכול לבקש על החטאים, יכולים אבל לחזור. אז בואו נחפש, נראה קצת יותר עמוק. נחפש מה השורש שגורם לעבירות לחטאים, וזה יגרום לי
לא לעזור אליהם. מה השורש? בואו נבדוק. דבר מאוד מעניין. כל עבירה, או עבירה, אני בכלל אומר עבירה, כי יש הבדל בין חטא, עוון לפשע. אנחנו אומרים בי"ג מידות. כן? חטא זה בשגגה, עוון זה במזיד, פשע זה מזיד עם מרד. בכוונה, להכעיס. זה פשע, עוון וחטא. אז אני אומר עבירה, זה כאילו כללי, על שלושתם. כל עבירה בעולם עושה חילול השם. עכשיו אני משלב דבר בתוך דבר, רכבת. כל עבירה עושה חילול השם. מה זה חילול השם? חילול זה מלשון חול, נכון? דבר שהוא קרוב עם חול. יש איזה פירוש נוסף. חילול זה מלשון חלל. חלל, מקום ריק. מלוא כל הארץ כבודו, הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, עבירה מה עושה? חלל. חלל פנוי לכבוד השם יתברך. זה מה שעושה העבירה. חלל. יש חלל שפנוי מכבוד השם יתברך. אבל בתוך החלל הזה יש לה עבירה. למה הכוונה? בואו אנחנו נבדוק ונראה. יש את כוחות הרע בעולם. השטן, היצר הרע. יש לו שם מפורסם שקוראים לו הסמך מם. סמך מם. עוד סמך מם ועוד כל, כן? זה השם שלו המלא. אבל בקיצור קוראים בכוחות הסטרא, כוחות הרע, המחטאים, הכל ביחד, הסמך מם. מתי הסמך מם? היצר הרע נתפס באדם. מתי? כשיש לו חלל. כשיש באדם חלל, נתפס בו הסמך מם. מה זה חלל? בטלן, בטלה, חלל בזמן. לא עושה כלום. מתי יצר הבא להעתיד את האדם? שהוא לא עושה כלום, יושב רגל על רגל, או בא מישהו, בוא נחתן לאיזה מקום, נשב, ופתאום באותו הלבודי פריגרו בכלל. למה? הייתה בטלה, היה חלל בזמן. לא היה ניצול של הזמן לדברים חיוביים, אז השטן נתפס. זה למשל חלל בזמן, שם הסמך מם נתפס בבן אדם. יש עוד חלל, יש חלל בידיעות. לא יודעים הלכות, לא יודעים מה מותר לעשות, אסור לעשות, יש חלל. סמך מם מנצל את זה, נתפס בן אדם, אמרתי אותו כי הוא לא יודע. עדיין שהדברים אסורים, אין לה משמעות כמה הדבר אסור. אז נסכם, הסמך מם מתי נתפס בן אדם? שיש לו חלל. בואו ניתן לזה כמה דוגמאות. דוד המלך, שיום שבת קודש צריך להיפטר מן העולם. הקדוש ברוך הוא שולח את הסמך מם להביא את הנשמה של דוד המלך. אבל איך דוד המלך תופס את הבן אדם? איך הסמך מם תופס את דוד המלך? שירות ותשבחות, לומד תורה. אין חלל, אין שנייה רגע שדוד המלך דבוק בהשם יתברך. אין איפה לגעול, כלום. הוא לא יודע מה לעשות. מי יודע מה עשה דוד? מה עשה השטן? מה הוא עשה? רעש בעצים. אז נהיה חלל. סמך יכול להתאפס. בום! לוקח את מה? הנשמה של דוד המלך. הבעיה של כל החטאים זה הבטלה, השעמום. זה אחד הכללות בפרשת השבוע. שעמימותא דליבה. כן, זה מה שנגמר לי שיכה השם את האויבים. בתימהון לבב. מתרגם מאוד כאילו, איזה בכללה הזאת, פרשת כי תבוא תימהון לבב, שעמימותא דליבה. שעמום הלב שמביא לידי שיגעון. שאדם משועמם, אין לו מה לעשות, אין לו תכלית, אין לו מטרה. מה קורה? השטן יתאפס ויקח אותו לדברים אחרים. לפעמים השטן בא בדמות איזו חברה שמסיתה את הבן ולוקחת אותו. לוקחת אותה לאיזה מקום שלא צריך לקחת. אולי מגיע לבטלה, שאני לא... אין לי תוכנית מסודרת, אין לי ניצול הזמן נכון במשך היום. שם הוא נתפס. אתם יודעות שהלוחות הברית, לוחות הברית, היו חקוקות מצד לצד, כל האותיות. כל האותיות יכולות להיות תפוסות עם חקוקות, יכולות להיות תפוסות בצדדים. איזה שתי אותיות לא יכולות להיות תפוסות?
סמך, זה עיגול, אז זה יתפס בלוחות. לכן יעשה חלל, חלק הפנימי ייפול, גם הם סופית. זה אותיות של הסמך מם. כתוב אותיות סמך ומם שבלוחות בנס היו עומדים. זה כתוב בגמרא. ובבא בתרא. היום לא, כי הסמך מם איפה הוא נתפס? במקום שיש חלל. במקום שיש חלל. שם הוא נתפס. רואים את זה גם במילה סליחה ומחילה. מה השורש של המילה סליחה? סלוח. יש לי את האות סמך של הסמך מם, ולמד חטא של מי? של חלל. גם במחילה יש לי את האות מחול, זה השורש. מם, זה המם של הסמך מם. סמך היה בסלוח, מם במחול, מם את למד, בשורש, וגם שם יש אותיות חלל. הסמך מם נתפס במקום שיש חלל. עוד דוגמה, אדם יש זה עוד יותר. יוסף הצדיק, זורקים אותו לבור. והבור ריק, אין בו מים. אם הבור ריק, אז אני יודע שאין בו מים. אז למה התורה כותבת אין בו מים? כי מה היה בתוכו? נחשים ועקרבים היה בתוכו. דרך אגב אין בו, והבור ריק אין בו מים, אין בו זה ראשי תיבות של, אבל נחשים ועקרבים יש בו. בדיוק. המדרש עזר בראשי תיבות של המילים אין בו. אבל נחשים ועקרבים יש בו. עכשיו, יש איזה מישהו פה נגיד ברמות עם בור שיש בתוכו נחשים ועקרבים. הולך פה לבית חנינה, מביא את חליל אבו דחליל, איזה אחד לוקד נחשים ועקרבים, שיוציא את כל הנחשים והעקרבים מהבור. בסדר, הוציא את כולם, שילם לו מה ששילם. האם הנחשים והעקרבים יחזרו? יכולים לחזור? ודאי. איזה פתרון יש לעשות שהעקרבים והנחשים לא יחזרו? מה נמלא את הבור? נמלא אותו במים, אם לא יחזרו. זה בדיוק העניין. נחש ועקרב בחז"ל זה חטאים. זה סמל של חטאים. למה הנחשים והעקרבים נמצאים בבור? כי מה יש בבור? חלל. אז הנחשים והעקרבים עושים במקום שיש חלל. אבל אם אני ממלא את החלל במים, או כל צמח כל הבית, גמרא בקמה, דף י"ז, ואין מים אלא תורה, אני ממלא את הדבר בדברים חיוביים בתורה, אז אין סיכוי שהיצר הרע יתפוס את הבן אדם. כלומר, נכון שמבקשים סליחה על החטא, מעילה על הפגיעה בכבוד השם, אבל עיקר התשובה, עיקר הסליחה והמעילה זה על אי ניצול הזמן, על החלל שיש בתוכנו, ללמוד יותר ידיעות, שלא יהיה לנו חלל בידיעות, לנצל את הזמן. אם יש לימודים, לא בזמן לימודים, אז אני לא עוסקת בחסד, אני בבית, עבודה, לא משנה, אבל לא להיות בטלן. ברגע שאני בטלן, ויש מכשיר, אני שם. השטן כבר לקח אותי, לאיפה שצריך לקחת אותי. אין מה לעשות. התשובה צריכה להיות על החלל, על הזמנים המתים, כי משם מתחיל כל הבלגן. ואם יש את ניצול הזמן, ידוע שהרב עובדיה יוסף, זה היסוד של גדול תורה. ניצול הזמן, מי שמכיר את השיר, ניצול העליו, ניצול הזמן, אור לעיני מורה. איפה לחתונה? איפה החתן? עוד לא הגיע? שולף את המפית, מאיפה? מהכוס? מתחיל ולכתוב חידושי תורה. זה היה מרן רבנו עובדיה יוסף. מדהים. אז על זה מבקשים תשובה. על מה? על השורש. שסמך מהם נתפס בחלל. צריכים לבקש תשובה לנצל את הזמן. זה החשבון שלנו, זה הקבלה שלנו. אז אם יש לי כמה שעות ביום שאני לא עושה כלום, ועוד שעה אחת, כל אחד לפי, מה? בזמן הזה אני עושה דבר חיובי. ואם שעושה דבר חיובי, אין מי שיתפוס אותי. אין מי שיתפוס אותי. הוא מאוד מאוד זמין הסמך מהם, ומחכה נענה לכולם את העצים, כדי להיכנס ולעשות מה שצריך לעשות. זה עיקר הבקשה של הסליחה והתשובה ביום הזה. נקודה נוספת. רגע, לא הבנתי את הבור ריק אין במים, רק איך שהוא דקה. כאילו אם אין בבור,
הבור ריק, אין בו מים, יש בו נחשים ועקרבים. נחשים ועקרבים זה חטאים. למה הם נמצאים בתוך הבור ויכולים לעזור? כי יש חלל, הבור ריק, יש בו חלל, אז נחשים ועקרבים באים. כשיש חלל לבן אדם, חטאים נתפסים בו. נמלא את הבור במים, כלומר יהיה ניצול של הזמן, בין מים אל התורה, נחשים ועקרבים לא יעזרו. זה הפתרון. יש שאלה נוספת מעניינת. למה ראש השנה הוא לפני יום הכיפור? אני לא מבין, יום ראש השנה זה יום המשפט. יום כיפורים מבקשים סליחה, מחילה וכפרה. למה? שיום הכיפורים יהיה לפני ראש השנה. נבקש סליחה ומחילה וכפרה מהשם, נתנקה, נבוא ליום הדין כמו שצריך. איך לא בא ליום הדין? סנגורים, נכון? אז למה לא נעשה את זה עם? למה לא נעשה את זה עם יום הכיפור לפני יום הדין? באמת במובן. המשפט היה. למה אני שחררתי מה ביום כיפור? המשפט היה, אבל תן לנו, בסדר, היה חודש שלנו, תן לי את יום הכיפורים, שיתאר אותנו מהעוונות, נגיע ליום הדין יותר טוב. שבכיפורים יהיה כתיבה ובראש השנה יהיה חתימה. באמת למה ראש השנה בכלל זה לפני יום הכיפורים? בכלל בראש השנה אסור לבקש, בראש השנה אסור לבקש סליחה מחילה וכפרה. עכשיו יש שאומרים ברבים שאסור גם לבקש בקשות פרטיות. זה לא נכון. זה לא נכון לדור שלנו. ככה רבי ישראל מסלנט כותב, או נדבר עוד לפני 200 שנה. בדורות הקדומים היו דבקים בהשם, מבקשים רק על מלכות השם בעולם. ראש שנה, מלכות השם בעולם. הרבה גדולי ישראל בימינו, גם הרב אלישיב ועוד גדולי ישראל. הפוך. אם יש איזה משהו מטריד אותנו, פתאום איזה מינוס, פתאום איזה אובר ככה חזק, פתאום חסר משהו בבית, קורה משהו, מי חושב על מלכות השם יתברך? מיד דואגים, מה יהיה, מה יהיה, מה יהיה, מה יהיה, עם הבריאות, עם הפרנסה, עם שלום בית, עם הזה. מלא מבקשים. אנחנו מוטרדים, זה לא פעם שאדם כולו דבוק בהשם יתברך. אנחנו יודעים שכל הדברים האלה, שפרנסה, בריאות, זוגיות, כל הדברים האלה, תלויים בהשם יתברך. וזה נקבע ביום הזה. אז זה הפוך. מי שאומר ריבונו ותמלוך על כל העולם כולו בכבודם, תן פחדך על כל האומות, כל מה שאומרים בתפילה, אם זה הוא מבקש, ומה עם שאר הדברים? שהוא באמת צריך. לא מבקש, לא נראה שהוא באמת מאמין שביום הזה שופטים אותו, ואומרים לו כל הכלים שיהיו לו לשנה הבאה, הפוך אדרבה, צריך לבקש. כמובן שמבקשים מלכות השם בכל נוסח התפילות, אבל מותר לבקש גם את הבקשות הפרטיות. ודאי, כי זה יום הדין, איזה חתן יהיה לי. איך יהיה קשר העשים שלי העברתי במשפחה, בעבודה, בלימודים, עם המורות. כל דבר צריך לבקש מהשם יתברך. אני רוצה להסביר לכם משהו בתפילה. משהו קצת... מה זה? גם ביום כיפור. גם ביום כיפור. כן, לבקש בקשות. אני יודע שאומרים לא לבקש. רבי חיים מוולוז'ין היה כותב את זה. אבל זה בדורות הקודמים. צריכים לדעת שמותר לבקש בקשות פרטיות. בסוכרנו לחיים היה רבי ישראל מסלנט, ישב הרבה זמן. מה זה זוכרנו לחיים? אני צריכה בריאות, אני צריכה פרנסה, אני צריכה יישוב הדעת, אני צריכה זה, בית טוב, של משפחה, יהיה לי לקחת טוב. בשביל מה? למענך אלוקים חיים. אני צריכה את כל הדברים הפרטיים, לא בשביל עכשיו ליהנות מהעולם. ואני רוצה מכונית, ואני רוצה עכשיו להיות בהוליווד, וכל מיני דברים. לא! אני אומר את זה בגלל שזה משהו, בהוליווד כרגע. אבל בשביל למענך אלוקים חיים. מי שמבקחת הסגולות לזכות ביום ראש השנה, ריבונו של עולם לא מבקשת בשבילי. תן לי את הכלים של השכל, של הבריאות, של הפרנסה, של היכולת, של המקצוע, של הכל. בשביל מה? למענך אלוקים חיים. למה לא עשיתם את תשובה? עשרתם את תשובה. דרך אגב, סגולה מאוד ידועה בעשרת ימי תשובה, שהרב דרוק
יש לו הרבה מעשיות על זה. יש דבר אחד שמאוד חשוב לכם בחיים, לא משנה. כל אחד מה חשוב הכי הרבה בחיים עכשיו. מאוד מאוד מאוד. אפילו על מישהו אחר, לא רק עליה. כל 10 ימי תשובה, שחרית מן הערבית, להתפלל עם מזמורי תהילים על אותו דבר. כל 10 ימי תשובה. מיום ראש השנה הראשון, יום חמישי, מילה חמישי כבר, יום רביעי בלילה, להתחיל לבקש. עוד פעם. אז עד צאת יום כיפור. יש ישועות. סגולה מאוד גדולה, לבקש בכל הלב. כל יום, מספר פעמים, תורך בדרך לבקש. 10 ימי תשובה, לרשו השם בהימצאו, כי בתקופה היא סגולה ענקית. אחד לא יכל ללמוד בכלל תורה. הוא ביקש את זה, נפתחו לו כל מה, לא האמינו מה קרה לו בישיבה. שמעת הסגולה? הוא לא לומד, לא מצא להתרכז, שום דבר. ביקש 10 ימי תשובה, פתאום בחנוכה הם מתמידים בבית מדרש. על הסיפורים הפשוטים שיש. זוהי סגולה. מה? רק דבר אחד. דבר אחד. בבקשי הרבה תתפרסי יותר מדי. יש גם דבר אחד, יש סגולה. הרב דרוק אומר את זה, וזה בדוק. חברה לבקש עלייך, זה עובד מה שהוא מבין. עכשיו, יוצא גם הנקודה השנייה. למה בראש השנה קודם ליום כיפור? ראש השנה לא אומרים תחנון, לא מבקשים סליחה, מחילה וכפר. יודעים למה? ישבתי פעם באיזה שולחן, ישב לידי זה אברך. טוב, 10 דקות, אני אוכל מנה ראשונה, איזה חתונה, לא מכיר אותו בכלל. למדתי אברך מוזמן כמו כולם. פתאום אני רואה בזה בא מישהו, עד אליו, מנשק לו את היד. דיבר איתו, הלך. פתאום אני רואה עוד אחד בערב מנשק לו את היד. הגביים 2, כמו הפופקורן, טק, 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 פתאום קבוצה. שאלתי מישהו, תגידו לו, מי זה הבן אדם? אתה לא יודע, מי זה? זה הנכד שלו, זה הנכד של בבא סאלי זה. אחד הדמונים החשובים. זה ברכות, זה צדיק. מה אתם אומרים? כן, זה הוא, זה... לפני ששמעתי עליו, לא הייתי אמור אפילו לבקש ממנו ברכה. אחרי שאני יודע מי זה, אני ארוץ לבקש ממנו ברכה. כשאנו הולכים לבקש ביום הכיפורים סליחה, מחילה וכפרה, צריכים לדעת ממי אנחנו מבקשים. לכן בא ראש השנה לפני כיפור. תפקיד אחד יש לראש השנה. הקדוש ברוך הוא מלך. המלך היושב על כיסא רם ונישא. קודם כל להבין שהוא מלך. שהשם הוא האלוקים. את יודעת מה זה השם הוא האלוקים? מה זה השם הוא האלוקים? צועקים בסליחות. צריכים לדעת מה צועקים בסליחות. מה זה השם הוא האלוקים? הקדוש ברוך הוא, אני רוצה להגיד לכם משהו. הקדוש ברוך הוא, בואו קצת להביא קצת תפילה. יש מילים בתפילה שלנו נבין אותה מהר והלאה. הקדוש ברוך הוא, מה המהות שלו אנחנו לא יודעים. יש לו הנהגות בעולם. יש לו 70 שמות לבורא עולם. כל שם זו הנהגה. י' כו' זה הנהגת הרחמים. אלוקים זה מידת הדין. מה זה ש"ד י' שיש במזוזה? שאמר לעולמו די. הקדוש ברוך הוא בחר לפנות את העולם אין סוף. אמר לעולמו די, צמצם את זה. זה נקרא בעולם הצמצום, בתורת הקבלה זה נקרא עולם הצמצום, צמצם. כל שם יש לו הנהגה. כשאנחנו מדברים על השם של הקדוש ברוך הוא, מדברים על הנהגה. אתה קדוש. מה זה המילה קדוש? קדוש זה מופרש ומובדל, הוא לא בהשגה שלנו. קדוש זה לא נשיקות. קדוש זה מופרש ומובדל מההשגה שלנו. אתה בורא עולם, המהות שלך היא קדושה, אנחנו לא משיגים אותה, לית מחשבה תפיסה בכלל. ושמך קדוש. מה זה שמך קדוש? אלוקים, השם אלוקים קדוש? מה זה שמך? ההנהגות שלך. כל השמות של הקדוש ברוך הוא זה הנהגות, מידת הדין, מידת הרחמים, כן? אבל דברים 3 המפורסמים יותר, כן? אז שמך הקדוש וקדושים, זה המלאכים שמופרשים בני אדם, שאומרים גם הצדיקים, בכל ימי ברוך הסלע, ברוך אתה השם, הקל הקדוש. הטוב שמך, מה זה הטוב שמך? בכל מצב שמך, מה זה שמך? אומרים בתפילה,
כל שם זה הנהגות של השם יתברך. ההנהגות שלך הן טובות, גם אם אנחנו לא מבינים אותן. ולך נאה לראות. זה הפירוש התפילה. פשט המילים. מה הכוונה השם של בורא עולם? אז מה זה השם האלוקים? יש פה שתי שמות. מידת הרחמים ומידת הדין. אנחנו רואים בעולם הרבה חסדים, הרבה רחמים, הרבה דברים טובים. בריאה נפלאה וכו'. זה שיורים טרגדיות. שנה האחרונה. למשל, עם השם האלוקים. אותו אלוקים שהוא מידת הרחמים, זה אותו אלוקים שהוא מידת הדין. אנחנו לא מבינים. מקבלים עלינו את הדין. מקבלים על צידוק הדין. אומרים שהשם אלוקים. לכן במיתולוגיה היוונית, הם לא חושבים שאלוהים רע ואלוהים טוב. אז בשבילם יש שני אלוהים. אחד טוב ואחד רע. הם גם אלוהים עבודה זרה שלהם. אחד טוב ורע. לא יכול שבאותה מהות יהיה גם טוב וגם רע. כי הם לא הבינו את תכלית העולם. למה העולם צריך את האדם, צריך את העולם. לא נכנס לזה כרגע. אבל זה הרעיון. זה הרעיון. השם הוא האלוקים. אז כל מהות של ראש השנה, השם הוא האלוקים. זה להבין מזה בורא עולם, המלך הקדוש, המלך המשפט, שאנחנו מעשה באמת שאנחנו מבינים שהמלך יורד, הוא נמצא איתנו, אחרי שתפסנו, וואי, זה מקובל גדול, להבדיל, כן? זה אלוקים, זה המלך, הכל. אז אנחנו יכולים ללכת לבקש להגנת כפרה. לא סתם מבקשים באוויר. יודעים אם מבקשים. ראש השנה זה ההכנה לדבר הזה. היום נתתי הרצאה בכיתה שלי, תלמידים. עשיתי להם מצגת. הסברתי להם בפשוט מה זה השם הוא האלוקים. לפני מי אנחנו עומדים? השם הוא האלוקים. יש ידיעות. יש ידיעה. בוא נגיד שמישהי זכתה בלוטו. ופרסמו את זה בידיעון של השכונה, בעיתון. היא זכתה ב1,000,000 שקל, בלוטו. וואו. זו ידיעה, נכון? בעיתון, יש הרבה ידיעות בעיתון. נכון? יש הרבה ידיעות בעיתון. יש לי שאלה, יש כאלה שלא, אנחנו נשמע שהיא זכתה, יש כאלה שלא צריך לשמוע, כי הם מקנות למה אנחנו לא זכינו, כן? אבל סתם ככה, הידיעה הזאתי אמורה להשפיע עלינו במשהו? לא, או אחר בקנאה, או עוד ידיעה שאני שומעת, אחרי יום כבר שכחתי מזה, נכון? אז זו ידיעה שאני יודעת אותה, שמישהי זכתה בלוטו. בואו נעבור עכשיו לדוגמה אחרת. זאת שזכתה בלוטו גם לא ראתה ידיעה שהיא זכתה בלוטו. האם משהו ישתנה אצלה בחיים? 1,000,000 שקל, החיים בראו אחרת. אם זה כמה מיליונים, אז בכלל. ודאי הידיעה הזאת תשנה לה את כל החיים. אני כאן מכירים אנשים שיודעים שיש אלוקים. תגיד, אתה יודע שיש אלוקים? כן, בטח. השאלה איזה סוג של ידיעה. כמו כל ידיעה בעיתון, שלמחרת זה לא משפיע עליי. אם אני יודעת באמת שיש אלוקים, אז כל רגע זה אמור להשפיע עליי. כמו זאת שזכתה בלוטו. אתם מבינות מה הכוונה, מה זו ידיעה שיש אלוקים? בואו ניתן לכם המחשה. מה זה ידיעה שיש אלוקים? נניח שנכנס, היה נכנס לפה עכשיו, אתם אוהבות את ראש הממשלה שלנו, אוהבות? כן. נגיד שהיה נכנס לכאן, ואומר לכם, תבקשו מה שאתם רוצות, אתם מקבלות. מי שהייתה מבקשת ממנו כוס תה, ומחתה לקנח את האף, את העיניים שהוא נכנס כי ילד לדמעות. איזה בקשה הייתם מבקשת מביבי נתניהו? זה בא לפה ראש העיר, נגיד. מה הייתם מבקשים? מבקשים דברים, בואו ניתן לנו כסף למתחזקות ברמות, רמות גבוהות, להביא כסף למתחזקות ברמות. זה שם יפה אהבתי. כן. ובבקשו, תן לנו בית כנסת, מדרשה, תקציבים, כן, שיבואו כמה גדולי ישראל לכאן לארצות, יש בו בנות מכובדות, מיוחדות, כן, מבקשים. אבל יש שאלה, מהאחות מישהי מתבייש לבקש כוס תה? כוס תה, תביא לי כוס תה, תעשי לי חביתה, דברים קטנים. מה ההבדל
בין ראש ממשלה לבין אחות. מי יותר קרוב? האחות קרובה, נכון? שמי שקרובה אלינו, כמו אחותי, אני גם מבקש דברים קטנים. מי שרחוק ממני, אני מבקש רק דברים גדולים. מי שהקדוש ברוך הוא קרוב אליה, והיא מרגישה את בור, יודעת שיש בורא עולם והוא קרוב אליה, היא תבקש ממנו דברים קטנים. היא עכשיו יורדת במדרגות, היא מוטלת לכל את במדרגות. היא הולכת לקנות סמלה, היא מוטלת לי שבעזרת השם שאני בעד הסמלה מיד, שלא יתעכב יותר מדי. היא אומרת, זכה אותי שהאוטובוס יגיע, שאני לא אפסיד את האוטובוס. כל דבר קטן היא מבקשת, כי הוא קרוב אליה. אבל מי שמרגישה את הקדוש ברוך הוא כמו ראש ממשלה, רחוק, אז רק בשבת היא תתפגש איתו ככה בתפילה לפעמים, או בתהילים שם, או שקורה איזה משהו, היא הולכת זועקת להשם בכותל. כמה בורא עולם קרוב אלינו? זה אנחנו בודקים ובודקות בבקשות הפרטיות שלה. לבורא עולם. אבל שוב, כל המהות זה להבין מה זה השם שפתיי תפתח. יגיד תהילתך. מספרים על הצאר ניקולאי. הצאר ניקולאי רגע שומעים את השם שלו, בוראים רדיוס של קילומטר. היה רוצח בדם קר. בלי התראה מוקדמת. אי אפשר להיות באזור שלו, כולם רעדו ממנו, שם ברוסיה, באותה תקופה. יום אחד הוא רוצה לעשות מערכת כבישים ברוסיה. הוא הזמין איזה מהנדס כבישים הכי טוב ברוסיה. הוא בא רועד. שאל אותו שאלה הצאר ניקולאי, המהנדס כבישים פתח את הפה, לא סגר אותו יותר. נהיה אילם. איבד את הדיבור. רק פתח את הפה, עמד לפני אותו צורר, הפה כבר לא נסגר יותר. איך אנחנו עומדים בתפילה לפני השם, השם שפתיי תפתח. לא פותח את השפתיים, את המחשבות, נוסעות לכל מקום, מטיילות במחשבות לכאן ולכאן ולכאן. ובסוף מתעוררים, יהיו לרצונים בלפיו, הגיעו ליבי לפניך השם צורי וגואלי. איך זה עובד? או פעם אחת היה איזה מישהו הרי טייל בשוק, שוק של הפירות. פתאום בום, מרגיש אגרוף. מי זה נתן לי פה אגרוף? תגיד לי, כמה עולות עגבניות, מלפפונים? בום, עוד אגרוף. מי זה נתן פה אגרופים? כמה דלעת, כמה... עוד אגרוף. התברר לו שהוא באמצע התחנון. היה בתחנון, ואז הראש שלו היה בשוק. אז לא הבין מאיפה באים האגרופים. מה זה המציאות שלה? איך המחשבה? אומר רבי שלמה זלמן אוירבך, לתפוס לעצמנו בריכוז בתפילה. וואו. אני אוהב את הדברים האלה, אבל זה לא בזמן אלול. לא בזמן אלול. יש בנות שיודעות מה זה מיינדפולנס? מיינדפולנס, יודעים מה זה? מי יודעת? יום מודרך. אני NLP, בסדר, מאסטר, אין בעיה. ב-NLP, אין בדברים האלה, אבל הנושא של ריכוז, כמה צריך לעבוד? אי אפשר כל תפילת 18, אישה חייבת פעם ביום להתרכז בכל התפילות. איך אפשר? תדעו לכם, עוד דבר מאוד חשוב שלא יחליש אתכם. מי שהולכת, מתפלל בראש השנה, עכשיו עושה להתפלל בדבקות, כל התפילה, או ביום כיפור. אבל זאת איך התפילות נראות. עליות, ירידות, פתאום זה מזמורת בכוונת, פתאום מזמורת שאני מתעוררת ורק 5 מזמורים. איפה הראש שלך היה בכלל מקום אחר? לא בתפילה. מכירות את זה? מכירות? מי שלא מכירה את זה, זה לא מתפלל בכלל. אני מדבר שמתפלל ודאי מכירה את זה. יש עליות וירידות. וואי, כל כך רציתי כל התפילה להיות בריכוז, לא הצלחתי. אוי, איזה באסה, איזה אכזבה, איזה זה. לא. אנחנו בני אדם. אנחנו צריכים להכיר מה אנחנו, להיות אמיתי בעבודת השם. תדעו לכם, אותם תפילות, זה כמו סינוס. יש פתאום אני פה מרוכז, יש פה איזה כוונות, פתאום בברכה ירדתי. פתאום פה.
כל התפילות שהייתי מרוכזת בהן, מעלות את כל התפילות שהיו למטה, שבהן לא כיוונתי. מעלה את הכל למעלה עכשיו. אין דבר כזה. אנחנו בני אדם, משתדל כמה שיותר. אבל הוא לוקח עלינו, כמה צריך להתאמן על ריכוז. ריכוז, נסו להתרכז בדבר אחד, דקה, תראו כמה קשה. את שוטפת את מה? כלים בבית. יש זרם של מים. יש את המגע של המים באצבעות. תנסי דקה לחשוב רק על המגע של המים באצבעות. שום מחשבה אחרת לא להכניס למוח. שום מחשבה אחרת. כשאת שוטפת את הכלים, זה רק את המגע של המים. באצבעות, דקה שלמה. תנסי לצום, היא נכנסת ותוציא אותה. מי שמתאמנת ככה על דברים קטנים כאלה, הריכוז שעולה. הריכוז זה משהו, זה מדיטציות וכל. יש דברים כאלה גם יהודים. דרך אגב, הדברים האלה היו עושים הנביאים. בבן של הרמב"ם, רבי בן אברהם, לא של הרמב"ם, זה הדברים האלה. הם מאוד מעניינים בנושא הזה. אבל מה הבאתי לתלמידים היום? מה זה השם הוא האלוקים? נתתי להם הסבר, היה איזה אחד בשם דוד. אמר לי, יוסף, שמעתי שאתה יודע להוכיח שיש אלוקים. דרך אגב, אלוקים זה לא אמונה. אלוקים זה ידיעה. וידעת היום השבות האלה לבביך, כי השם הוא האלוקים. הרמב"ם בהלכות יסודי התורה, מצווה לדע שישנו מצוי ראשון. למען תדעו ותאמינו. האמונה ביהדות זה גדרים אחרים. האמונה זה לא 50-50. יש ידיעה שכלית שיש אלוקים, צריכים לחבר את זה גם לרגע, זה מהלך שלנו שאנחנו עושים בסמינרים של הערכים בזמנו, כל כתוב גם בספרים שלי, כל המהלכים האלה של הערכים, כל הסמינר, אבל צריכים לדעת שאלוקים זה ידיעה. ננסה לעשות את זה בקצרה. אמרו רבע שעה, ננסה ב10 דקות לתת מבט, הם מתעסקים באמונה מה זה אלוקים. לפני מי אני עומדת? בתפילות. אותו דוד אמר לי, תודה לך שיש אלוקים. אמרו לך, אני לא יודע מה. אומר לי, תשמע, אני לא מאמין שיש אלוקים, הוא יודע בזה, אם אני לא רואה בעיניים. ולא שומע, או לא יודע, אפילו לחוש משהו. מילים אחרות הוא רוצה לדעת שיש אלוקים דרך החושים. בשלוש מילים, לחוש את האלוקים, בחושים. אז אמרתי לו, אם אתה רוצה לחוש את האלוקים, ואמרתי לו, ואם השכל מחייב, הוא אומר, לא מעניין אותי שכל. אני רוצה לראות, רוצה לשמוע. אז אמרתי לו, אם זה התנאי שלך, אתה שייך לתקופת האדם הקדמון, עם המבוטה והסערות במערה שם, תשב שם. הוא אומר לי, למה? אמרתי לו, המדע מזמן נתקדם. אטומים רואים? לא רואים אטומים, זה רק הדמיה. את החשמל עצמו רואים? לא רואים את החשמל. יש להם חורים שחורים בשמיים, לא רואים איזה דברים מדעיים. המון דברים מדעיים לא רואים אותם היום בעיניים. האם אתה אומר לא ראיתי, לא קיים, ביטלת את עולם המדע. גם את עולם ההיסטוריה ביטלת. אתה ראית את אמא שלך יולדת אותך? ראית את אלכסנדר מוקדון? אבל האחרים ראו ויש עדים והצלב, זה שכל מחייב. אתה ראית, לא קיים. וגם את עולם המשפט. לא מזמן, לפני 30 שנה, לא מזמן. תלו את סדאם חוסיין, הנה שמותו צרובה בצור המפתחות. זה, תלו אותו שם על העץ. בית משפט ראה את סדאם חוסיין רוצח מישהו. אם השופטים לא ראו, לא קיים. מה זה לא ראיתי, לא קיים? אבל העדים ראו. העדים זה לא השופטים. שופטים יכולים לפסוק פסק דין, אבל הם לא ראו. על פי העדות זה שכל מחייב. כאילו העדים... בקיצור, מי שאומר לא ראיתי, לא קיים, אז מה הוא אומר? שאין עולם מדע, זה שאין עולם מדע. בהם השכל מחייב? הבאתי עוד מהלך שלם להסביר לו כמה דברים בעולם המדע, להראות איך החושים מטעים אותנו לגמרי, בסוף הוא הסכים איתי ללכת עם השכל. אמרתי לו, זה בדיוק מה שיש בהבדלה. בהבדלה יש 4 ברכות נהדרות בהבדלה. 4 ברכות. מלמטה למעלה עם סדר מדהים. הברכה השנה זה בורא פרי הגפן. זה חוש הטעם.
הפה הכי למטה. מה זה חוש הטעם? עד שזה לא בפה לא מרגישים. עולים דרגה. בורא מיני בסמים. האף יותר גבוה מהפה. שמים עביב בתוך האף. לפעמים גם באזור הקרוב. עולים דרגה. מעורר האש, עיניים. אפשר להיות במרחקים אם אין מיסוך. משהו שמפריע. יותר גבוה. זה מערכת החושים. ואז מגיעים לדעת. לדעת מבינים גם דברים שלא רואים. כי החושים עושים הרבה טעויות אופטיות בחיים. לכן, וידעת היום השמות האלה לבביך, זה בדעת, בשכל. ככה המחר אומר, ידיעה זה דבר שכל. וידעת היום השמות האלה לבביך. טוב, איך יודעים? יש שכל מחייב. אמרתי לו, תשמע, מי עשה את החליפה? זה נשמע כאילו מטומטם כזה, מה שאני אומר עכשיו. מי עשה את החליפה שלי? הוא אומר לי, חייט, ראית בעיניים? אמרתי לו, לא. הוא אומר לי, לא, אבל אתה חייב לעשות את החליפה. אמרתי לו, לא. החליפה הזאת נוצרה מתאונת דרכים מקרית. הייתי בטיסה של 180 קמ"ש בשער הגיא, כן? ופתאום הרגשתי על הגז של המכונית שלי, בום! באו מארבע רוחות השמיים, בד, בטנה, כפתורים, עוד, מעט, פתאום נוצרה חליפה בתוך הזה שלי. ונפסיק מהקשקושים שלך. שימו לב, אני שואל שאלה פשוטה. תראו מה זה שכל, איך עובד שכל. מי צריך להביא הוכחה? אני או הוא? הוא צריך להביא הוכחה? שזה החייט עשה את זה? או אני? מי יותר דמיוני ולא הגיוני? אני, נכון? אז על מי נטל הוכחה? מישהו מדבר נגד ההיגיון. לא אומרת לו בסדר. מה יותר מתוחכם? מטוס או חליפה? הוא אומר לי, המטוס. אמרתי לו, אז אתה יודע איך עושים מטוס? הוא אומר לי, לא. בטח, אמרתי לו, לא, אני אגיד, אסביר לך בדיוק. הייתי פעם ביפן, איך עושים מטוסים יפנים. יש להם שם איזה הנגל ענק, כל הגרוטאות של יפן מכניסים בפנים. יש להם ונטילטור ענק, לוחצים על כפתור ירוק, הוונטילטור מסתובב, מעיף את כל הבדים, זכוכיות, לוחצים, פתאום הכל נופל, נהיה מטוס. כל התעקום. הוא אמר לי, תשמע, אתה צריך אשפוז. מה אתה מדבר? כל חלק שם, גם ישבו עליו אנשים, חשבו עליו, אבל אתה ראית בעיניים, לא ראית, אז אני אומר איך עושים מטוסים, אני ראיתי. מי צריך להביא אותה פעם? אני, נכון? טוב, שאלתי את השאלה השלישית. עכשיו נבין, ככל שאני עושה את עצמי יותר זה, הבומבה באה יותר חזק בסוף. זה מלכודת. עכשיו אמרתי לו, מה יותר מתוחכם? חליפה, המטוס או העין שלך? אומר העין. טוב, מי עשה את העין? לא, זה נוצר במקרה. אצלו כבר הנגר, זה נוצר במקרה כבר. העין נוצר במקרה. אמרתי לו, מה? חליפה אתה לא מוכן להגיד שנוצר במקרה. הרי מה זה חליפה? יש לי נס בחליפה. הכפתור בדיוק מתאים להולאה. נכון? זה מעיד שמישהו חשב על זה והתאים את זה. זה שכל נחייב שמישהו עשה את זה. אני צריך לראות את היצרן? לא צריך לראות את היצרן. לא צריך לראות את היצרן. כן? גם את המטוס, כל עלם, זה כל מורכב, זה מישהו עשה את זה. מישהו רוצה להגיד שזה נוצר איפה, במקרה, נטל הוכחה עליו, נטל הוכחה על מי שאומר שאין אלוקים, שיהיה ניגיון שהעולם הזה נברא במקרה. מקרה זה אותיות השם לכאן. איך אתה אומר העין נוצר במקרה עכשיו? פתאום בעין אתה פתאום מתבלבל? אבל העין יותר מתוחכם מזה, מהדברים האלה. אמרתי לו משהו יותר פשוט, אני אשאל אותך. יש פה כוס זכוכית. אני זורק את הכוס זכוכית, כמה יש גרגירי חול בחוף הים התיכון בארץ ישראל? אמרתי לו, ספרת פעם כמה גרגירי חול? איך אפשר לספור? אני נותן לכם מספר ההזדמנויות, תזרוק את הכוס מאיזה גובה שאתה רוצה, שפעם אחת יהיה בזכוכיות השבורות, מה כתוב? דוד. יהיה כתוב? לא יהיה כתוב, יותר הזדמנויות, מיליארד שנה. תזרוק, בום, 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 בום. נראה אותך. לא יהיה כתוב, נכון? לא יודע איפה. אני אומר לו, דוד, בוא נניח, שפתאום אתה נכנס פה לשיעור, פתאום תורא זכוכיות שבורות, כתוב דוד. מה השאלה הראשונה תשאל אותי? מי עשה את זה? למה? נתתי מנכה, נפל הכוס, נהיה דוד. מה פתאום, מישהו עשה את זה. תפסיק. אתה מאמין שמישהו עשה את זה? לא מאמין, ברור לי. זה ידיעה שכלית שמישהו עשה את זה. אמרתי לו, אז למה שאתה נכנס מהדלת ורואה את העין שלי, אתה מיד ברור לך שמישהו עשה את זה? הבן אדם לא עשה, זה ידיעה שכלית, זה ידעתם שהוא לוקח. וידעתם.
מפה נתקדם. התא של האדם, שרואים אותו במיקרוסקופ, עושה 1,000 מיליארד פעולות בשנייה. אתה יודע מה זה 1,000 מיליארד פעולות בשנייה? אתם יודעים מה זה מיליארד? שימו מה שם זה מיליארד? אני רוצה עכשיו לתת עונש לתלמיד, לשים אותו פה בפינה, תספור מ-1 עד מיליארד. אחרי כמה זמן נגמור את זה? נגיד שכל ספרה שנייה, יש אחר כך ספרות ארוכות, כל ספרה שנייה, אחרי כמה זמן נגמור? לא מישהו שמע, זה בא. כמה זמן ייקח לה לסיים מ-1 עד מיליארד? כמה זמן? בערך, תזרקו, בלי לחשוב, בלי מחשבים עכשיו. יום, כמה? כמה שבועות? בנות, 1,000 שניות, לספור מ-1 עד מיליארד, 32 שנה. תבדקו במחשבים כמה שניות יש ביום, בשנה, ב-32 שנה. עכשיו זה כפול, ותגעו בדיוק 32 שנה למיליארד. אני מדבר על 1,000 מיליארד פעולות בשנייה בתא של אדם. לא אסביר כרגע מה זה DNA. הוא לא משמור על ה-DNA, כן? חוצה של העלבונים, של התולשה, של הכל. זה סליל של 1.80 מטר, אם אני פותח אותו. 6 מיליארד שלבים, 6 מיליארד שלבים, מקופל באלפית הסנטימטר, כן? מתפתל כמיליארד פיתולים בשנייה. מיליארד פיתולים בשנייה, שימו לב טוב, אני אומר. הידע שיש ב-DNA, התקפית DNA, יותר מכל הספרים שיש בכל היקום. הידע שאפשר להחסן שם. וה-DNA זה אלפית המילימטר, זה לא סנטימטר. מי עשה את זה? יאיר לפיד? אולי ביבי? מי עשה את זה? כל תביתה בגופנו. הקדוש ברוך הוא. בואו ניקח דוגמה נוספת, בזה נסיים. זה במיקרו, בואו ניקח בקוסמו. מה ההיקף של כדור הארץ? 40,000 קילומטר, אני ניסה לשיעור טבע היום. לא משנה בית ספר. אבל שוב, שאו מרום עיניכם וראו מי ברא אלה. מי זה השאלה? אלה זה התשובה. שאו מרום עיניכם וראו מי ברא אלה. מי זה השאלה? אלה זה התשובה. מי ואלה זה המילה אלוקים ביחד. תקשיבו טוב. 40,000 קילומטר לכדור הארץ. יש לנו את מערכת השמש. יש את השמש. יש חמה, נוגה, לא שולה, כדור הארץ, כן. כדור הארץ, הרי זה מאדים, צדק, שבתאי, פלוטו, פופאי. יש בקיצור מערכת השמש רשימה של כוכבי לכת שמסתובבים סביב השמש. יודעים מה מרחק מהשמש עד הכוכב האחרון? בעצירה, ברדיוס? כמה? 6 מיליארד קילומטר. אני צריך לזה במצג את זה מילה אחרת. 6 מיליארד קילומטר. אני לוקח את 6 מיליארד קילומטר האלה, מראה אותם נקודה אחת בחלל. בתור גלקסיית שביל החלל. לא מדוע שאנחנו בתור גלקסיה, נכון? שביל החלל, ועמדנו בטבע. מקצה לקצה של גלקסיית שביל החלל, כמה מרחק? אי אפשר לספור בקילומטרים. כמה? 100. לא 100. קודם כל זה שנת אור. האור עובר בשנייה, ומדליק לייזר. 300,000 קילומטר. מקיף את כדור הארץ 8 פעמים בשנייה. מפה לירח האור מגיע בשנייה ורבע. 375,000 קילומטר. כמה עובר האור בשנייה? 300,000 קילומטר. כמה בדקה? כפול 60. כמה בשנה? כל שנייה 8 פעמים כדור הארץ. 300,000 קילומטר. כמה בשנה? אם זה נקודה, מערכת השמש נמצאת נקודה אחת בגלל שביל החלב, מקצה לקצה 100,000 שנות אור. אני מדליק לייזר, אחרי 100,000 שנה יגע לקצה של גלל שביל החלב, שכל מערכת השמש זה נקודה קטנה שווה, כל כוכבים, אסטרואידים, כוכבי שמיים, שמשות אינסופיות, כל כוכב בשמיים זה לא כוכב בודד, זה גלקסיה. לא תחשבו שהכוכבים שאתם רואים בשמיים זה כוכב אחד. זה גלקסיה, זה אין ספור כוכבים בנקודה הזאת. משהו ענק. 100,000 שנות אור ואין ספור כוכבים, אי אפשר לספור לכוכבים. מי עשה את זה?
מי ברא אלה? תארו לכם שיש בקלטת שביל החלב עם נקודה קטנה בחלב. יש 1,600,000 גלקסיות שהתגלו עד היום ב-15 מיליארד שנות אור. נכון מה זה מיליארד? 15 מיליארד שנות. אנחנו מבינים מה קורה בעולם. מה זה האדם? מה האנוש? איך דוד המלך? להתבונן זה שתי מילים. בינה ובניין. להתבונן. אומר הבול בזצ"ל, בינה, אני מתבונן בבינה שלי ואני בונה את עצמי. או איך אומר דוד המלך? כי יראה שמך ועשה אצבעותיך, יראה משהו קולנת. מיד הוא מתחיל לבנות את עצמו. מה האנוש כי תזכרנו? אז מה זה בן אדם לעומת הבריאה? זה שום דבר. ובן אדם כי תפקדנו, זה שום דבר. אבל מצד שני, ותמשילו במעשי ידיך, כל שאתה תחת רגליו. אני אסיים רק בקריאה אחת של הרמב"ם, איך הוא מלמד אותנו לאהוב את השם. אומר הרמב"ם בהלכות יסודי התורה, פרק ב' הלכה ב', ואך היא הדרך לאהבתו ויראתו. איך הדרך לאהוב את השם? ושעה שהתבונן האדם במעשיו וברואיו הנפלאים הגדולים, ויראה עיניהם חוכמתו שאין לה ערך ולא קץ, מיד הוא אוהב, הוא משבח, הוא מפאר, הוא מתאווה אהבה גדולה לידי השם הגדול. כמה אדמות, כמה ערים יש, כמה מים בים, שמש, 6 מיליון מעלות בקצה, 15 מיליון במרכז השמש. מי עשה אותו? מי שם? מי הגבר ששם את השמש שם? וכלום, זה שם שלו קטנה, לא עומד שמשות אחרות, בבית אלגוס גדולה פי 1000, רק אנחנו לא רואים את זה בשמיים כרגע. רחוק מדי. אחד הדברים לא אוהב את השם, להסתכל בבריאה. העולם מלשון נעלם, אנחנו צריכים לגלות את השם מתוך העלם. הכל במוח שלנו. שאני יודעים שבורא עולם כזה עצום. השם שפתיי תפתח. השם האלוקים. אני יודעת לפני מי אני עומדת. בורא עולם זה לא קפצוני. זה לא משחק. כמו שאמר דוד, צמאה נפשי לאלוקים בקר חי. ומשחשב הדברים האלו בעצמן, מיד הוא נרתע לאחוריו, אומר הרמב"ם, ויודע שבראייה קטנה שפלה אפלה עומדת בדעה קלה מועדף לדמים דעות. הוא שאמר דוד, כי ירא שמך וכו', כמו שאמרנו. שמתוך כך אתה מכיר את מי שאמר בריאה העולם. אחד הדרכים להכיר את בורא העולם, זה דרך הבריאה. שם הוא אלוקים. ישור סלחה מלאה וכפרה, להכיר שהקדוש ברוך הוא המלך, ושהקדוש ברוך הוא ירחם על עמו ישראל השנה, וייתן לנו שנה טובה.